פלא עצום זה מתעצם שבעתיים, כאשר נכתבה על כך נבואה והבטחה שהכותל לא יחרב לעולם. נאמר בשיר השירים, דומה דודי לצבי או לאופר האלים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ומפרשים על כך חז"ל במדרש, הנה זה עומד אחר כותלנו, אחר הכותל המערבי של בית המקדש, שנשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם. ולמה? ששכינה במערב. אין ספק כי כוונת המדרש, כותל המערבי של בית המקדש, על הכותל המערבי של הר הבית, מקום בית המקדש. שהרי בזמן כתיבת המדרש, כבר בית המקדש עצמו היה חרב, ולא ייתכן שהמדרש יכתוב דבר בניגוד למציאות של מול עיניו, אלא כוונתו על הכותל המערבי של הר הבית, שהוא אכן קיים עד ימינו אנו. הבה נתבונן, אם נבואה זו כתבה איזה אדם מדעתו, כיצד הוא לקח סיכון עצום כזה? להתחייב מראש על כותל אחד, שריד עם מקדש עתיק, שישאר קיים ולא יחרב.